שלום לכולם, היום אנחנו בעצם נעשה סרטון שיסביר לנו את ההבדל בין קידום ממומן, שהוא בעצם קידום שאנחנו משלמים עליו כסף לגוגל, לבין קידום אורגני, שבעצם קידום שיעזור לאתר שלנו להתקדם בצורה טבעית, ובעצם קידום אתרים רגיל לכל דבר. כדי באמת להבין את ההבדלים בצורה הכי טובה, קודם כל אנחנו יכולים להיכנס לגוגל, לרשום מילת חיפוש, יכול להיות כסף באינטרנט, יכול להיות אינסטלטור, יכול להיות כל מה שנרצה. אני אקריא את הדוגמה של כסף באינטרנט כדי להמחיש לכם את הרעיון. אנחנו רואים גוגל מחולק לשתי חלקים. יש את החלק של מודעות ממומנות, שזה בעצם שלוש התוצאות העליוניות, אנחנו בעצם גם רואים שמצוין על כל אחד מהמודעה, ואת החלק השמאלי, שגם הם כולם מודעות ממומנות של גוגל. אוקיי? כל זה בעצם נחשב בקידום אתרים, חלק אחד ששייך לקידום ממומן. מה זה בעצם קידום ממומן? כל קליק שבעצם נלחץ על כל אחד מהקישורים האלה, גוגל בעצם דורש כסף מבעל האתר. לדוגמה, אם נחצתי על הקישור הזה, הגעתי לאתר כלשהו, לדף נחיתה, בעל האתר הזה בעצם שילם כסף על הקליק שלי. וככה כל קליק נוסף. אוקיי? מעבר לזה, אתם יכולים לראות שבקידום ממומן אתם משלמים יותר, עושים פעולות טכניות, כדי להפיע כמה שיותר גבוה, ומי שמשלם פחות, מקבל את המקומות הנמוכים יותר. עכשיו, כל זה בעצם רק חלק אחד הוא הקידום הממומן, קידום בתשלום כמו שנקרא. ובגלל אנחנו רוצים לקדם את האתר שלנו באופן טבעי, באופן אורגני, מה שמוכר בעצם ב-SEO, בלשון המקדמים, אנחנו בעצם נוכל לקבל את כל התוצאות האלה. מהתוצאה הראשונה כאן, יש 10 תוצאות בכל דף, שבעצם מאפשרים לנו בעצם להביא את האתר שלנו, ובעצם לא להיות מחויבים לשלם כסף על כל קליק. אוקיי? כל אחד מהמקומות האלה, אם אנחנו רואים את האתר שלי פה, כל אחד מהמקומות האלה בעצם, הוא לא משלם כלום לגוגל. הוא ביצע פעולות טכניות, שבעצם גרמו לאתר שלו באופן טבעי להיות מקודם, ובעצם מקבל זרימה קבועה של לקוחות. עכשיו, הרבה פעמים לקוחות שואלים אותי, אנשים שואלים אותי, אומרים לי, אוקיי, אז מה כדאי לי לעשות? קידום ממומן או קידום אורגני? עכשיו, השאלה היא מאוד מאוד משתנה. אתר חדש כמובן ייקח לנו זמן להביא אותו למקומות הראשונים, לדף הראשון בגוגל, בטח במילים תחרותיות. עם הזמן אנחנו נוכל להביא אותו, אבל אם חשוב לכם להביא כבר בשלבים הראשונים לפחות, חשוב מאוד שלכם אולי גם נגיע לקידום ממומן. לדוגמה, אם אתם אינסטלטור, אם אתם מוכרים קורסים, אם אתם עושים כל פעילות כזו או אחרת, כי אתם יכולים לבדוק לפי כלי שנקרא כלי מילות המפתח, שאני אתן אותו בעצם בסרטון הבא, ולבדוק בעצם מה העלות המשוערת של כל קליק. עם זאת חשוב להבין שהטכניקות שנלמד אתכם יעזרו לכם להוריד את העלות במעבר מעל 50%. ככה שהמחיר שרשום שם הוא לא באמת נכון ולא תמיד ישקף את המציאות, אלא לרוב זה יהיה הרבה יותר טוב. ואם אתם בונים גם על הטווח ארוך, אתם יודעים שיש לכם עסק שאתם רוצים לקדם אותו שנים ומוכנים להשקיע לעשות מה שצריך, שווה גם לבצע מה שנקרא SEO, קידום אורגני. ובעזרת כל מיני פעולות טכניות שאנחנו נפרט לכם אותם, נסביר בדיוק מה הם, להביא את האתר למקומות הראשונים, בהתחלה זה יהיה לדף ראשון, ואז לאט לאט לעלות למקומות הראשונים. זה היה ככה הבדל. אז תודה רבה, אנחנו נתראה בסרטון הבא, שנראה לעומק ונסביר לכם על ההבדלים.